קבלו בתשואות סוערות את המנגנים! מודים לשמחה מנחם הגוטמויד, שמחת בית השואבה כאן בירושלים. מי שלא ראה שמחת בית השואבה לא ראה שמחה מימיו. אתם מוכנים איתנו בסוכות, בבתים, במרפסות, המנגנים, אתם מוכנים? A one, two, a one, two, three. Beautiful.
שמחה לכל המאזינים והצופים, מה שלומכם, איך אתם מרגישים, מקווה ששמח אצלכם בחדרים, בסוכות, במרפסות, בבתים ובחלונות. שיר הבא מתוך תפילת הלל שאנחנו אומרים כל יום, אחד היצירות המיתולוגיות והבלתי נשכחות של הגדול מכולם, מרדכי בן דוד המלך, וזה הולך ככה.
רצוני. אתם מוכנים המנגנים? איי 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 פיסחו לי שערי צדק יום אוי לא אוי דקור עושה עכשיו לאשר צדיק אם יום אוי ובוי איי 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 פיסחו לי שערי צדק יום אוי לא אוי דקור עושה עכשיו לאשר צדיק אם יום אוי ובוי המנגנים, רדיו קול חי, שידור חי מגדל דוד ירושלים על ידי ראש העיר מר משה ליאון וממלא מקומו צביקה כהן. אירוע מדהים, מוישירות והנגנים פה, כמה כיף שיש פה את המוזיקה. אנחנו גם ככה חושבים במיני עצב על זה שהעסק פה ריק לגמרי, אבל בלב מלא, ואני מקווה שבבית נהנים ממוזיקה טובה. גם האתרים פה מדווחים על ים צפיות, כיכר השבת, אתר קול חי, בחדרי חרדים ו-JDN. תודה גדולה לגברת אריאלה רג'ואן, סמנכלית, תנו לה מחיאות כפיים, חבר'ה, 20-30 שיש פה, סמנכלית וראשת מנהל תרבות חברה ופנאי, על כל עשייתה למען המגזר החרדי וקיום אירועים המיוחדים. תודה רבה אריאלה רג'ואן, באמת, אשת חייל מימצא. ולמנהל ארנוף, מנהל המנהל אלי וייזר, וגם לפנחס ארליך, ראש אגף לתרבות תורנית בירת ירושלים. אני באמת אומר לכם, אנשים טובים שמתאמצים, שאתם בבית, למרות הקורונה, תהנו. ועכשיו הגענו לחלק כל כך מרגש, חלק כל כך יפה. זמר אולי אהוד ביותר היום בארץ על בחורי הישיבות. באמת, כל כך הלב שלו יוצא החוצה. המיתרים שלו מדהימים, הנשמה שלו. וואו, קבלו אותו. נפתלי קמפה! קמפה! אגוד מויין. תשאירו איתנו תיני לא לא לא
אדם איתיו אונוס ליחדו שמו שמו דקוב ונשבר דגות מועד לכולם, איזה כיף להיות כאן, ואיזה כיף להיות ביחד עם מוישי רוט ותזמור את המנגנים. מוישי, בדרך כלל עושים קומזיץ, אתה רוצה לעשות את זה עם החברים שלך, אז במקרה הזה תזמור את זה גם החברים, וזה באמת נהדר. רק במקרה הזה? זה תענוג גדול, תענוג גדול. תזמור את המנגנים, מוישי רוט, ואנחנו מתחילים. אדוננו, אדוננו, עונו עמך, העולם בבכו,
נכו ויאטורו ימבינו הייתי נדנה Ya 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 yo no sinejo vi amaba todo ya bebe no ay dan dan dai da אנחנו כאן עם חומות העיר, איזה מקום, לא הייתי פה אפילו, לא בקורונה. אז איזו זכות זאת להיות כאן באמת עכשיו. את התודות יגידו עוד הרבה, אבל אני חייב תודה, כל מי שעוסק במלאכה. תודה רבה ענקית על כל הדבר הנפלא הזה. תודה אחד, אני חייב למפיק המוזיקלי של הערב הזה עכשיו. הוא יושב כאן לידי, שומר עליי. שולם וקשל, מחיאות כפיים, אפשר גם מהקצת שכאן, אבל גם בבתים. תודה רבה על הכל. יש כאן את מנחם. אני לא מעיז לדבר, אתה איש הרדיו הכי טוב שראיתי בחיים שלי, וזה מדהים. אז תודה רבה מנחם. הנה שיר שמיועד לתקופה הזאת, שאנחנו עוברים, וזה לא פשוט, ויש אנשים שקשה להם באמת, הם לא רק עושים בכאילו. אבל אין לנו לאן לפנות, רק אליו. רק אליו. אין לאן ללכת. אונו אלי מרוחכו ואונו מפונכו עברה אונו אלי ברוכחו ואונו מפונחו אברה אונו אלי ברוכחו מפניך אברה בואי מסע
יא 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 הנה הגרסה בעברית, זה היה בשבילך, שולם. שלום וקסל רצה שזה מה שיהיה באלבום. אבל ההמלצה של אחד זמר, מרדכי בן דוד, היה אחרת. אז הלכנו עם הלשון הקודש. לשון שלנו, היהודים. אז באמת עברנו תקופה, כולכם יושבים עכשיו בסוכות, בין ארבע דפנות. ומה יותר מסמן את התקופה הזאת מהסוכה? ארבע דפנות, דיקט, שכח מלמעלה, הראיות שכזאת. באה רוח, הכל אף, הכל זז, אבל מי שומר עלינו? הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. מי ראוי לשבח הכי גדול בימים האלו? אתם יודעים, התלמידי חכמים שיושבים בכל מצב, ראיתם את רב חיים בתמונה, יושב ולומד, קורונה, לא קורונה, הוא יושב ולומד. אז הנה, לכבוד התורה ולומדיה, שיר שזכיתי לשיר ביחד עם אברהם פריד, לרגל סיום הרמב״ם. שיום משב מתלמוד אוי ויוד אוי תוירו תוירו הקדישו תוירו תוירו הקדישו תוירו תוירו הקדישו סלמוד תוירו שכו ויעבו שי תלמיד חוכו אוי תלמיד חוכו ויהיה בחיים ושורות
soy mejor ay sobo casada mi me dejaba ir ay dejani ve sobodoy tu soy sale bebé y no ay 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 su caso y mejor ay sobo casada mi me dejaba ir ay dejani ve solo Chamonu yokim, yokim lavanu Esukas davidano ifones Ay, chamonu yokim, yokim lavanu Esukas davidano ifones Uyora chamon, uyokim lavanu Esukas davidano ifones Uyora chamon, uyokim lavanu Esukas davidano ifones Ayne play me it's got me bad in the air Yo rakhamo nu yokino nu esu kasobi dan mi foles Oh rakhamo nu yokino nu esu kasobi dan mi foles איזה יופי. השיר הבא הלחין אותו יהודי שזכיתי להכיר בשנים האחרונות. מה זה בשנים האחרונות? בשנה האחרונה. ואני אוהב אותו כל כך, אוהב אותו כל כך, באמת. יהודי שיכול להיות הסבא שלי, אבל הוא נחמד, כאילו הוא החבר הכי טוב שלי. הוא נתן לי מתנה נפלאה, שיר אדיר. וזה שיר שלא רק שהוא נתן לי במתנה, זה כל כך מתאים. על היחס, על היחס שבינינו, אנחנו היושבים כאן בארץ ישראל, לאלה שיושבים שם בגולה, עדיין לא זכו להגיע, עדיין לא זכו. הם אולי חיים טיפה יותר טובים. אולי כרגע בניו יורק קצת יותר קל, בכאילו קצת יותר קל. אבל אנחנו רוצים להיפגש, ובימים רגילים ובדרך כלל כאן, ביחד איתנו, רק לדמיין מה הולך כאן בשנה רגילה, איפה שאנחנו נמצאים, איזה קולות, ממש עולים לרגל. אבל כנראה הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו שיש עוד שלב אחד שהמשיח צריך לבוא והשמחה תהיה שלמה. אז הנה תפילה מילותיו של הגאון מווילנה, לחן יוסי גרין, הגדול, the legend. תשאירו איתנו ביחד, בשבילנו שזכינו להגיע לכאן, בשביל אלה שעכשיו שם, שהיו מאוד רוצים להיות כאן.
כולו שוקו סומי לאו ואני ניסי עלי שודו ויבורך השם היי עושים אתה רואה אותנו, היי מיסי סובה אוי ואני תהילו לוקי לסבורה ניסי על אורץ הקדור אישור שהכל מצפים לראות יסור שהכל מצפים ואני נסיעה לשלום אנחנו נוסעים ירושלים עיר הקודש ברוך השם וואו איזה יופי הגיע הזמן לקצת גיטרה, הגיע הזמן. קצת רב שלמה, קצת רב שלמה. תשגעו איתנו מהמרפסות ובכי תקורי לשם לימך תהי סיקווטוי בו לדוי שב ובבכו ופיסחו יפה מלאמה מייחלים לא בבו שמחו לירצחו אוי גיבל וסוסו ילירחו Utse mi ha ke ve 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 Koi le do vida ve de ve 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 so Vari hasne Koi le ve שבי מבשיחכו בימיירו ביומי ובבבבבינו אויבי שמחו אוי ואי וסוסו בו בו לנירך
נפתלי קמפר, רבותיי, בימים כתיקונם, היו פה עשרות אלפי אנשים ומוחאים כפיים לאומן, ליוצר, לזמר, ללב. נפתלי קמפר, מגדל דוד, ירושלים, שידור חי ברדיו כל חי ואתרים, יחד עם המנגנים, עם מוי שירות, איך אתה שר, איך אתה עומד על הבמה. אגב, חידוש, הייתי רגיל כזה לראות אותך ככה יושב עם גיטרה, ואתה גם עומד, מופיע, והאם הגיטרה משלב. אני מנסה, כן, זה קורס לביטחון עצמי, אתה יודע. אתה לא צריך. כשאתה פה זה קשה לי. אוקיי, אבל בבקשה למשלים את זה, זה בסדר גמור. להוריד את החליפה, אני יכול? להוריד? נכון, עם ישראל. זה בבקשה, ניתן אישור, כן, יש אישור. תוריד את החליפה. תשמע, נפתלי קמפה, שינוי, כך, בבקשה, תודה רבה. שינוי מדהים, אנחנו בתחילת שנה, תשפ"א, סוף... תמש בתלמיד חכם. סוף שנה תשפ"א. הוצאת את הדיסק שלך השני ממש בתחילת הקורונה. מי היה מאמין שבתקופה הזאת הוציא? וחלק מהשירים הפכו להיות ממש המנון, פסקול לבחורים במלוניות של הקורונה, ואתה שרת לבחורים בכל מיני ישיבות מחוץ ככה כשהם סבלו. השירים שלך מאלבום השני הפכו להיות ממש חלק מההתפתחות של הקורונה, אני אומר את זה לטוב ולרע. איי, איי, איי. איך עונים על כזאת שאלה, תגיד לי? זאת לא הייתה שאלה, אני לא יודע אפילו מה שאלתי. אמרתי לך מקודם שאתה איש הרדיו הכי טוב בעולם, זה הסיבה. תודה רבה, תודה רבה. זה הסיבה, אתה תמיד תצא הטוב ואני תמיד תצא. חס חלילה, לא, אבל באמת, האם אתה מרגיש באמת שהשירים האלה, זה היה לפני הקורונה, אבל פתאום זה הפך להיות חלק מהתקופה הקשה שעברנו. אז אני אגיד משהו, ואנחנו בסוכות, וזה באמת חג שאנשים מדברים על אמונה, אנחנו עם הקדוש ברוך הוא. אני כשהתחלתי את התקופה, ושלום פה יעיד, באמת, הוצאתי אלבום רגע לפני שהתחיל כל הבלגן הזה, חזרתי מפורים מאמריקה, אחרי פורים מאמריקה, ישר לבידוד, אנשים הסתכלו עליי כמצורע. אז זה היה עוד מפחיד. גם היום זה צריך להיות מפחיד, אבל זה כבר קצת ירד מאז. אבל, והייתי בטוח שהפסדתי, זאת אומרת, הייתי בטוח שהאלבום הזה הולך לפח. אמרתי, מי יקשיב לו, איפה אני בכלל אנגן אותו? אנשים לא איתי, לא איתנו, אנשים עסוקים בשלהם. אבל הקדוש ברוך הוא שלח כמו סוכריות שאומרות, אל תדאג, הכל בסדר, ופה הופעה בקפסולות, והנה מגדל דוד, תראה איזה הפקה, ואין קהל. יש קשה, אבני הכותל. אז רואים את אבני הכותל, מדמיינים את כל הדורות של עם ישראל, אבל ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עוזר. ובאמת צריך להגיד קרדיט גם לשלום בקשל, שלקח אותך ככה כמפיק, והוא בחור... אני לקחתי אותו, מה זאת אומרת? ברור. מאז שלקחת אותו, הוא עזב איזה 40 קילו. נכון, קשה לסחוב אותו פלוס 40 קילו, זה פשוט ירד, אבל... וגם אלי קליין... חלק עבר אליי, זה הסיבה שעברתי לחליפה. כן, הבנתי. ואלי קליין שותפך, למדתם בכל תורה ביחד. נכון, אלי קליין ויציברי שהם המאבדים, ואלי קליין שהוא גם היום מנגן איתי, בדרך כלל, מנהל מוזיקלית את כל מה שזה... תשמע, אלי קליין דיברו עליו נראה לי היום הרבה, במצדים, אתה תדבר עליו, ראיתי, דיברת עליו. זה באמת, זה מפלצת במובן הטוב של הדבר. באמת, באמת, אנא פניך מועדות ככה לשנת תשפ"א, מה אתה הולך לעשות? קיסריה, מנחם טוקר. לא, ברמה, איזה שיר משהו לתקופה, איזה רעיון לקונצפט, איזה הופעה משהו. אני מלחין כל הזמן, ואנחנו גם עובדים כל הזמן, זאת אומרת, אני לא מחכה לאיזה תאריך, ואז אני אומר, עכשיו אני עובד על אלבום. אז מה השלב הבא? זה שיר משהו שאתה מוציא? אני משער שיבואו, כן. כן, אין משהו כרגע קונקרטי, הוצאתי להוידויס לפני הזה, אבל באמת כזה... המנון קורונאי כזה, אבל שמע, יצא אלבום לא מזמן, תן לו קצת להשתפשף. אני רואה שהוא הצליח, אז... הצליח מאוד מאוד, הצליח מדהים, אחד מהבומי השנה. ועוד משהו, תשמע, שעשית השנה, וככה אנחנו בסיכום שנה, זה משהו שאף אחד כמעט לא עשה, אולי ארי היל ועוד איזה שניים, שלושה, זה דואט עם אברהם פריד. פריד, כל הקריירה שלו, היה קשוח מאוד עם דואטים. מעולם הוא לא הוציא שום דואט, עד השנה, בשנה האחרונה הוא פתאום התפרץ לזה שלושה, ארבע, כשאתה ביניהם. איך זה לשיר איתו? אני רק זוכר את ה... הוא ביקש מאלי קליין את המספר כדי לדבר איתי. אתה מבין? סתם, איזה איש נחמד. כאילו, הוא מתקשר לאיזה מישהו ש... הוא התקשר, כן, ואז קיבלתי איזה שיחה כזאת עם פלוס וואן, שאתה יודע שזה מארצות הברית, ונפתלי וזה, ועם כל זה. אז כן, זה היה... זה מחמם את הלב, זה מחמם את הלב. זה חותמת מאוד יפה. טוב, אנחנו פה עם נפתלי קמפה, שמסכם שנה מוזיקלית עשירה מאוד, עם אלבום שני, עם מפיק חדש וקשל, עם הופעות ממש מחזקות אצל בחורי הישיבה בתקופה הזו של הקורונה. אתם לא יודעים כמה שהבחור הזה הלך ושר בכל מיני קפסולות ומלוניות, וכדי לשמח את האנשים, המון סרטונים רצו, אנחנו מאחלים לך שתמשיך, כי עכשיו אתה הולך לתת פה את המחצית השנייה שלך עם המנגנים. נזכיר שוב, שידור חי ברדיו כל חי, מגדל דוד ירושלים. שוב תודה לראש העיר משה ליאון, לרב צביקה כהן ממלא מקומו, לאריאל הרג'ואן, לפנחס ארליך, לכל החברים שעזרו לנו פה, ובצלאל כאן פה יושב נהנה. בצלאל?
VIP, VIP בצלאל, אבי רוזן כמובן. יש על כל חי, תגיד לי, יש על כל חי, אין על כל חי. אין על כל חי, ראודי כל חי, יודעים מה להעביר. מוישי רוט, מה שלומך, בסדר? למה אתה כזה שקט? תשמע, פה מבחינת כמות האנשים, כולם פה VIP. כולם פה VIP. ערב אחד, כולם מרגישים אחמי. אחמי, בדיוק, אבל משפט אחד שלך, כל סוכות היית רגיל להיות לרוץ מאירוע לאירוע, מקהל לקהל, מישיבה לישיבה, מגביר לגביר, והפעם אתה באמת עושה גם הרבה אירועים, אבל באווירה אחרת. מה רע? שואל אותך. אני מת על זה. לא, אתה... 12 שנה, 12 שנה, שלום מחלוקת גדולה איתו, ואני חיכיתי לזה 12 שנה לחופש הזה, תאמין לי. אבל לא ככה, לא עם הקורונה. אחת, לא, אל תגיד. יושבים בסוכה עם הילדים, בניתי סוכה, פעם ראשונה אני נהנה ממנה. אתה רואה את הסוכה? באמת, מבפנים, בחג עצמו, הכל בסדר. יש, קיבלת בעשר שניות מוי שירות נעים להכיר. בדיוק, אה? תאמין, הכל טוב אצלו, תמיד טוב. כן, לכן הוא כזה טוב, אין מה לעשות. יפה, טוב, חברים, אני אצא קצת מהפריים, בצלאל, שלום, וקשל כמובן, שלום, מה שלומך, מה עניינים, איך אתה מרגיש? בצלאל אמר לי, ותמיד בצלאל צריך להגיד לי, במקום שאני צריך להגיד, מה שלומך? הייתי מביא את החליפה, את השטריים. הפוך, אתה צריך להראות לעולם את הגזרה, פה מול המסך. אתה עושה הרבה ספורט, לא ברוך השם? אתה יודע משהו, אני משתדל לרדת, וסתם אני רוצה לספר לך, אנחנו כל שנה, כבר 5 שנים ברציפות, עושים בענייני האומה, מסורתי. ואתה לוקח אותי להנחות באמת כל שנה, ותודה רבה. ותראה, אנחנו פה במגדל דוד, גם סוג של מסורת חדשה, נקווה ששנה הבאה נחזור למקום הטבעי. עד שנפתלי מתכונן ככה עם החלק השני, אתה גם מייצג אותו, אתה גם מייצג את המנהגים, אתה גם מפיק של הרבה מאוד אומנים, אתה גם משדר בכל חיים מיוזיק. איך מבחינתך התקופה הזאת של סוכות עכשיו לקראת החורף, אופטימי? תשמע, קודם כל אני חייב לתת קרדיט גם לישראל לובין, שותף שלי, אנחנו מייצגים אותם ביחד. לגבי החורף, בוא נגיד לך, כשהתחיל הקורונה, התבטל לנו מופע ענק של 50 שנה בארנה, התבטל לו מופע עם מי שהרי בו, אגב, סקופ, בפסח, בבנייני האומה. התבטלו הרבה מאוד דברים, וחשבנו תקופה קשה, וברוך השם, הגענו לסוכות, כולם מתפרנסים, נכון, אולי קצת יותר בצמצום, אבל ברוך השם, כולנו עובדים. מישהו יודע מה יהיה בחורף, אני סומך עליו. עד עכשיו, ברוך השם, נתן לנו, המשיך לתת לנו, הכל ממנו. איזה שיר בא לך לשמוע של קמפה? מה בליינאפ עכשיו? זה מפיק. זה מה שבא לי. מה בליינאפ? קצת הלל, קצת הלל. או, הלל, בא לי הלל, הלל. תודה. עכשיו מנחה, תזמין את המנגנים ואת קמפה בשידור חי. בבקשה, עכשיו אתה מנחה פה. חבר'ה, תודה רבה למנחם טוקר, שדרן הרדיו המדהים, הכי טוב בעולם. המנגנים, נפתלי קמפה. איך אני יכול לדבר אחרי טוקר? תגיד לי. אליהו בואי שיבי, אין לנו את זה עכשיו בבית הכנסת, נעשה את זה לבד. יגים לדיבי, יגים לדיבי עמו. בואי שיבי הכרס הבאי, היי מבונים שמחו, הללוקו. בצייס ישרור בין ממצרים, בייס יקוים ים נויה. אוי סוי יהודו לכל שוי, ישראל בב שלא אסור. היום רוב רוב היום נויס, הירדי ישראל בלי יוחוי.
koim jam no bo bojej oj so nie hubu daleko choi i so ein mam chlo bo boj so זכיתי כבר לשיר עם קהל, שרנו את זה ביחד מוישי בבנייני האומה, כי זה יצא קצת לפני האלבום, כסינגל, וזה היה אדיר לראות את כל הקהל שר את זה, זה כל פעם לא מובן מאליו, וכל כך הזוי לי שמישהו רוצה לשמוע אותי, אבל זה ברוך השם עובד. אבל זה באמת מילים נפלאות, לב נשבר ועצבות, אינו עניין אחד. יש כאן מאחוריי, אני מקווה שאפשר לראות אותם, רואים אותם מסתומי, אבל בתוך המנגנים, יש שני חבר'ה, חסידים גדולים, של מי שכתב את המילים האלה, הרב רב נחמן. וזה באמת נפלא, זה באמת נפלא. לב נשבר ועצבות, מה זה לב נשבר? יש אנשים שלוקחים את התקופה הזאת, ואומרים, תראו מה קורה, הכל על הפנים, אין מה לעשות, עוזבים הכל, משחררים הכל, נחכה שנה ואז נתחיל מחדש. זה עצבות, זה עצבות, זה לא טוב. אבל יש לב נשבר, יש בן אדם שבסדר, אין מה לעשות, המצב לא מזהיר, לא משהו. אבל הוא חושב על העתיד. הוא אומר, אני בכל זאת אנצל מה שאני יכול. זה לב נשבר. הלב נשבר, אבל הוא רוצה עוד, הוא רוצה להמשיך, לא אכפת. הוא ממשיך לשמוח. הוא לא יכול להביא אורחים לסוכה. הוא לוקח את הילדים שלו ורוקד. אין לו ילדים, הוא לוקח את אשתו ורוקד. אין לו אישה, הוא רוקד לבד. העיקר לרקוד ולרקוד. אז תשאירו איתנו בבית. תשאירו איתנו. לב נשבר ועצבות אינו עניין אחד כי לב נשבר יקר מאוד יקר בעיני השם לב נשבר ועצבות אינו עניין אחד כי לב נשבר יקר מאוד יקר בעיני השם לב נשבר ועצבות אינו עניין אחד כי לב נשבר יקר מאוד יקר בעיני השם לב נשבר ועצבות אינו עניין אחד כי לב נשבר יקר מאוד יקר בעיני השם אין דבר שלם מלב שבור אין דבר שלם מלב שבור
יקר בעיני השם, לב נשבר ועצרון, אינו עניין אחד, כי לב נשבר יקר מאוד, יקר בעיני השם. יהיה דבר שלם, מרגיש בהופעה רגילה, אז אני יכול לבקש כוס מים, נכון? לכבודה של ירושלים, איזה יופי.
יופי, אנחנו ממשיכים, זה היה גוטמועד של האמצע. יש גם גוטמועד באמצע. רגע, רגע, עד שנפתלי שותה, אני רוצה להגיד, אני ככה מהצד, לא יוצא לי הרבה לראות את העבודה המדהימה על המסכים. פשוט מדהים, חבר'ה, תעשו הרבה מחיאות כפיים לשמיל היקר, שמוליק בן ארוש, שמגיע לו גם הרבה מזל טוב שיש לו היום יום הולדת. אולי נפתיע אותו, מה אתם אומרים? מזל טוב, שמיל! מה זה טוב? תודה, תודה רבה על כל העבודה היפה, שמוליק בן ארוש. עד 120, איזה יופי. שמוליק מזל טוב. עד 120 שמוליק, בלי שום מחברים. אנחנו עוברים ל... מי שמוליק אנחנו עוברים לזה, וואו. זה אחד המעברים שעשיתי. אבל אתם בבית, תעזרו לנו. זה שיר שזכיתי ששרו במה שאני יודע, לפחות 20 בתי כנסיות, או באיזשהו צילון ברחוב. אבל שרנו את זה בישיבות, ושרנו את זה, וואה. זכות גדולה. הכנתי את זה ביחד עם אלי קליין, כמובן. Oh,
וסוי מייך תמימו וי מיוב וי מיוב. את יום הדין עברנו. אתם יודעים שבסוכות אנחנו חוגגים את הסוף. זה תהליך שאנחנו עוברים. בראש השנה, אני כמובן, זה כמו שהמשגיחים אומרים, אני מדבר לעצמי, מי שרוצה שיקשיב. בראש השנה למדנו את הדברים הפשוטים. הקדוש ברוך הוא המלך, אנחנו עבדים שלו. התחלנו עם זה את ההופעה. אנו עבדיך. אחר כך עברנו ליום כיפור, כי הבנו שהשם מלך, אז אין ברירה, צריך לעשות תשובה, זה לא נעים. אבל אחר כך, כשעשינו תשובה, הגיע סוכות, ואנחנו מבינים מה זה להיות יהודים, מה זה לחיות כמו יהודים, מה זה להתפלל לקדוש ברוך הוא. יש לנו כתובת, יש לנו כתובת שעושה את הכל, כמו ששלום אמר. הוא דואג להכל, מה אנחנו? בובות. בובות עושים כאילו. אז בואו נהלל אותו קצת. סוף ההלל. שמחו נובל לזמן, הייתי
יעתו, הוא יעתו, הוא יעתו בבוקר. הללוך הזה שיר שהלחנתי כשהייתי עוד בישיבה, שנים ארוכות אחורה. והנה זה יצא, והנה זה יצא. השיר הבא, שוב, אנחנו עם לומדי התורה. אני התרגשתי כל כך, דיברתי על זה כבר. לראות את רב חיים, שאנחנו באמת, עם כל עם ישראל, מתפללים לרפואתו, שחלילה לא יקרה לו שום דבר, הקדוש ברוך הוא ישמור עליו. כשהקדוש ברוך הוא שומר עליו, הוא שומר עלינו. אין לו כלום. יושב בסוכה, גמרא פתוחה, מה יש יותר מזה ליהודי לעשות? אז הנה, נתפלל לקדוש ברוך הוא שייתן בליבנו אהבה, שנזכה ללמוד קצת, קצת עם המתיקות של רב חיים, ובזכות זה נזכה לרפואתו. בעבור אבוי שאינו שבותחו וחור ותלמדם חוקי חיים בעבור אבוי שאינו שבותחו וחור כאין תכוננו וסלמדנו בעבור אבוי שאינו שבותחו וחור ותלמדם חוקי חיים בעבור אבוי שאינו שבותחו וחור כאין תכוננו מרחם, מרחם, מרחם.
מויצ'י, תודה רבה. עוד לא סיימנו, אבל איזה יופי. אם אפשר לתת לי גיטרה. תודה רבה על הסאונד, זה לא אמרנו. איזה סאונד נפלא, באמת. באמת, באמת נפלא. תענוג, תענוג, תענוג. לכבוד המאמינים, אנחנו יהודים מאמינים. אני מאמין, אני מאמין באמון נושא לימו. אני מאמין, אני מאמין באמונו, באמון נושא לימו. אני מאמין, אני מאמין באמונו, באמון נושא לימו. בשכה זרו, אינינו, בשוב חול הציון, אוי ברחמים. בשכה זרו, אינינו, בשוב חול הציון, אוי ברחמים. בשוב נעבוד איך, בשוב נעבוד אותו ואירו. יאי יאי, כי מי אוהלו, כי מי אוהלו, וכשון עם קדמי בידיון. בשוב נעבוד איך, שום נעבור לו בנירות. היי כיני מי אוהלם, כיני מי אוהלם, ובשון יבקד מי נדידוי. כי אין חיינו ויוערך יומנו, ויינך יומנו. ובואו במנגי אוימום ולוילה, היימום ולוילה. היי כי אין חיינו ויוערך יומנו, ויינך יומנו. ריבונו של עולם אמר, אל תסיר ממנו את אהבתך לעולמים, ויבוס כה אל תסיר, ויאל תסיר ממנו לנוי לא בבומים, ויבוס כה אל תסיר מנו ליוי לו בומי. טאנאנאי נאנאנאנא טאדי נאנאנא טאנאנאי נאנאנאנא טאדי נאנאנא מחפשת אמת, אם נשמתך מחפשת דרכה, אל מעיין החיים נגדלת.
איזה נגנים אתם, וואו. אי אפשר לסיים בלי זה. אחר כך אני אקבל הודעות מאנשים כועסים. אז הנה, הנה השיר ש... וואו, איזה זכות זאת שזה מגיע לכל מקום. קראנו את זה ממש בשבת הקודמת. יום טוב ראשון היה גם שבת, קראנו... את המגילה, וקראנו בהתחלה את הפסוק הראשון, את הפזמון, את הבית, ובסוף את את הפזמון של השיר. אז עכשיו באמת יצעקו איתנו מהבתים. כמה אנחנו לחוצים? יש לנו כמה דקות? 3 דקות. הפסדתם את ההסבר. כל הנחלים הולכים לים, כל הנחלים הולכים לים, והים איננו מלא, והים איננו מלא. כל תודה.
ואת האלוקים יראה ואת מצוותיו שמו. זה מה שנשאר, זה הדבר היחיד שנשאר, כי זה כל אדם. סוף דבר הקודש מה את האלוקים נראה ואת מצוותיו שבו. הקודש מה את האלוקים נראה ואת מצוותיו שבו, כי זה כל. תודה רבה לכם, זה כל האדם. אדון נכבד, מועדים לשמחה, כאן ממגדל דוד, נפתלי, קמפר, תזמור את המנגנים, אנחנו מאחלים לכם, אגוד מועד, מועדים לשמחה, לילה טוב, תמשיכו ליהנות ולבלות. תודה רבה לרדיו קול חי, תודה רבה לשלום וקשל, שמוליק בן ארוש, גבריאל על הסאונד, לילה טוב לכם, סוף דבר הכל נשמע את האלוקים.